האם מותר למלות לוטו? למה בכלל שיהיה אסור? יש דין בגמרא מסכת סנהדרין בדף כ"ד שאסור לשחק בקובייה. מה זאת אומרת לשחק בקובייה? לשבת, לעשות משחק קלפים על כסף. משחקים, אם אתה מפסיד, אתה מביא לי, אם אני מפסיד, אני מביא לך. הדבר הזה אסור, למה? מפני שבן אדם שמשחק הוא בטוח שהוא ינצח. ואם הוא הפסיד, הוא לא נתן את הכסף בלב שלם. יש פה פן מסוים, בחינה מסוימת של גזל, והדבר הוא אסור. על פי זה, יש כאלה פוסקים שטענו שאסור למלות לוטו, כיוון שבן אדם שנותן את הכסף למפעל הפיס, שהוא ממלא את הלוטו, הוא לא נותן את הכסף בלב שלם, כי הוא בטוח שהוא יזכה, ואם הוא לא יזכה, הוא לא נתן את הכסף בלב שלם. הלכה ולמעשה, על אף שמרן רבנו עובדיה יביע עומר בחלק ז', חושן משפט סימן ו', החמיר בזה, כתב בשו"ת נזר כהן, חלק א', חושן משפט סימן ג', שלמעשה אפשר לעכל. כיוון שאומנם מרן רבנו עובדיה החמיר בזה, אבל יש איזה טעות שהטעו אותו, לא הסבירו לו טוב איך המשחק הזה עובד, איך הלוטו עובד, ולכן הלכה ולמעשה מי שממלל אותו יש לו על מה שיסמוך. כל זה בלוטו. שאר המשחקים הללו אסורים, כמו שהסברנו, מדין משחק בקובייה.